שלום. בימים טרופים אלה, אנחנו נזקקים לגאוני הדור שיסבירו לנו מה לעשות. כתמיד במקרים כאלה, אנחנו מזמינים את ידידנו... הזמנתם אותי לפרש לכם את המצב, למהר ולהסביר בעזרת תורת הקבלה וחוכמת ההלכה, נבער סוגיות שקשורות בקורונה. ובכן, מה הכי מפחיד בימים אלה? מה הכי מסוכן בזמנים כאלה? כולם יודעים, זה מה שקוראים בשפת העם, האנטי! סליחה על הזה, אני רגע, תנבי שם את הזה, הופה, האנטי, שהוא הפך מסוכן, לא צריך להיזהר, ולכן, אנחנו ננתח את המילה אפצ'י, ובשיעור הבא נלמד אתכם להתגונן מפניו. אוקיי, המילה אפצ'י היא מורכבת משמונה אותיות. בואו נרשום אותה. אפצ'י. אפצ'י. סליחה, זה רק לא באמת עם חיידקים. המילה אפצ'י, אם כן, מורכבת מארבע אותיות. מהפרסים, כך גם אנחנו ננצל מהווירוסים. תודה רבה.